אני לא מרגישה כל כך טוב כרגע. שעה 3:17, סיימתי לערוך את הסרטון למחר, שזה רושם ראשוני של מייקאפ של MUA, שהעליתי בהול שלי מזמן בזה, ואז התקרתי שיש לי אותו. אני כנראה אערוך סרטון רושם ראשוני, יערוך, כל מה אני אצלם אותו, אבל אני גם אעשה כנראה רושם ראשוני למילאני ממש בקרוב. אז זה שני הרשמים הראשונים שיעלו בתקופה הקרובה. חוץ מזה גם עשיתי סדר בכל החומר גלם שיש לי, כדי לעשות רשימה מסודרת, ובגלל שסידרתי את כל 2017 והוא מסודר והכל ברור והכל טוב ויפה, עכשיו אני מסדרת את ה... עכשיו אני פשוט עברתי על כל מה שיש לי ב-2016, בעיקר סרטוני פלנר. אני אערוך אותם, זה לא אומר שאני אעלה אותם, אבל אני אערוך אותם, ואני לא יודעת מה אני אעשה. מה שאני אוכל לעשות בו לתכננתי ולעשות אותו בפאסט ווימון כזה אני כן אעשה, כי לדעתי יותר קל לצפות בזה, אבל גם יעלה חלקם כנראה לערוץ שלי באנגלית. אז כן, הערוץ המת הזה. ואני עושה פשוט רשימה. עכשיו עשיתי, ערכתי סרטון פלנר ישן, ואני צריכה גם לערוך את הבלאק פריידיי, אז אני אעשה אותם, ואני צריכה להחליט מה אני מעלה ליום, אז אולי אני אעלה את זה במוצאי שבת. תבואו לתכנן איתי, כן, את ההול הזה. וחוץ מזה אני רק ככה עושה קצת סדר לגבי התוכניות שלי למחר. זה הסרטונים שאני רוצה לצלם מחר. אני מתלבטת, רגע, זה לא עושה פוקוס. זה כנראה יהיה שני סרטונים ולא אחד, כי יש לי המון. נראה. אז כן, זה התוכניות. למה אני ערה ב-3 לפנות בוקר, אתם שואלות? זאת השאלה הבאה. אז ישנתי, נרדמתי, כן, עם וואו, אני נראית ממש גרוע. תראו מה זה. This is real life, baby. אני לא מרגישה טוב, אז הלכתי לישון ב-5 ונרדמתי ב-5. והתעוררתי סביב חצות, עכשיו ב-3, אז אני נראה 3 שעות. אני מנסה להחזיק עד 4 ואז אני אלך לישון, מה גם שבמשי שאני לוקחת תמיד תנומת צהריים. שנץ. אז אני אסתדר, זה יהיה בסדר גמור. כן. אני די מאופסת על עצמי. אני רנדרינג ואני ארוך. אני אסיים לעשות סדר ואעשה רשימה באמת של כל הדברים שיש לי לערוך מ-2016 מבחינת הפלנר. כל השאר מעודכן ומועלה. יש לי גם עוד 2 סרטוני ולוגים ארוכים, אז אני לא צריכה כרגע. אני רוצה להעלות הכל ככה שלפחות פעם בשבוע אני מרדה את כל החומר גלם, ואם יש לי מספיק לסרטון ולוג באותו שבוע, אז אני אעלה אותו באותו שבוע. גם לא יודעת אם אמרתי את זה, אבל הסרטונים שלי עולים קבוע, 2, 4, 6, ואני עכשיו יעלה 4 סרטונים בשבוע, כך שהסרטון פלנר שלי יעלה תמיד ביום שבת. אז ככה לעשות קצת סדר. 2, 4, 6, תמיד סרטון חדש. אני מתלבטת אם לעלות 5 סרטונים בשבוע, אבל כרגע אני מעלה את זה ל-4, כאמור, בשבת אני מעלה סרטון פלנר. למי שלא אוהבת ולא עוקבת, לא נורא, יש את 3 סרטונים אחרים במהלך השבוע. אז כן, ומה עוד? יש לי טג שאני רוצה לערוך כבר ליום שני, אז את זה אני אערוך באמת השבוע. ואני צריכה להחליט איזה סרטונים אני הולכת לעלות במהלך השבוע הקרוב. אז זהו, כן. ואני חייבת להחליט מתי אני מעלה את הגרלת פלנר שלי. די מרוצה. טוב, כן, זהו. תודה קטנה על איך הפלנר הפיננסי שלי עובד. אני מאוד אוהבת את הקטע הזה של הדיסקיות שאפשר למצוא ב-Happy Planner, אז הלכתי על הכיוון הזה. עשיתי את התיקייה הראשונה שלי וסוג של חרבנתי אותה. אז פה לגמרי הרסתי אותה וכמעט הרסתי את המחורר שלי בדרך, אז פשוט חתכתי את זה וזה מה שנשאר. זו תיקייה כזאתי. השנייה כבר הייתה קצת יותר מוצלחת, כמו שאתם רואים, זו תיקיית פולדר פשוטה, שאני אוכל להכניס בה בעצם חשבוניות. זה מסקראפבוק פייפר מאוד סטנדרטי. הדבר הבא שעשיתי והדפסתי את זה הערב, זה עיצבתי את העמודים האלה. הדפסתי את זה על, זה לא קארדסטוק, אבל הוא יותר עבה מנייר מדפסת רגיל. ועדיין לא החלטתי מה אני אעשה בצד הזה, אז אולי אני אגדיר יעדים פיננסיים לשנה הקרובה, אני עדיין לא בטוחה. אבל זה בגדול הוצאות כאילו שהן חד פעמיות במשך השנה,
אז ספטמבר, טסלה עוד רישיון רכב. אני לא בטוחה אם זה אפריל או מרץ שיש לי חידוש ביטוח חובה וביטוח מקיף, אז אני עדיין לא שמתי את זה שמה. ימי הולדת, יש כמה שחסרים לי. אני מאוד מקווה שאני אוכל לרשות לעצמי מכשיר רפואי של 1,800 שקל. בספטמבר או באוקטובר, אני עדיין לא החלטתי מתי אני אשלם את זה, אבל אני צריכה לשלם שכר לימוד לקורס האחרון שאני צריכה לקחת. דברים כאלה שהם סוג של חד פעמיים וצריך פשוט לזכור שעושים אותם. היעד שלי השנה הוא לסגור את המינוס. אז אני אשים פה את המספר של המינוס, ואז כל פעם ממלאים את זה בהתאם לאיפה שאתם נמצאים על הסקאלה. פה יהיה לי חוצץ בכלל קאברים אחרי שאני אעשה אלימינציה. אז עדיין לא עשיתי את זה. הצבתי את הדף הזה. אני ופוטושופ חברים נורא טובים כרגע. וזה בגדול ההוצאות שלי. ומה שנחמד זה ששבתי את הרעיון, ראיתי הרבה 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 דוגמאות לזה באינטרנט מן הסתם. ומשם שבתי את ההשראה, אבל אתם רואים תקציב ובפועל. זאת אומרת, בסוף, בתחילת כל חודש אני מתכנת כמה אני הולכת להוציא. ובפועל כמה הוצאתי. שבדרך כלל יש גם מין רובריקה כזאת, הכנסות והוצאות. התפסתי קדימה 7 חודשים שיהיה לי, ואז דבר הבא שעשיתי זה התפסתי המון דפים כאלה, גם כאלה שהצפתי באופן אישי, וזה פשוט ההוצאות השוטפות. יש לי מקבילה, התפסתי אותו פעמיים, אבל יש לי את הדף הזה גם בפלאנר A5 שלי, כדי שזה הפלאנר שהוא תמיד איתי, בעוד שזה נשאר בבית. אז אני די מרוצה מזה. כן, יש עוד, לדעתי, מה שחסר לי פה זה את החוצצים. אני הולכת להכניס לפה, מה עוד אני אכניס לפה? אני חושבת על מין סיכום חודשי כזה שאני אוכל לרכז את כל ה-12 חודשים של 2017, אבל עדיין לא החלטתי. אני הולכת להכניס לפלאנר הזה את הפרטים על כל הביטוחים שלי, כדי שלא עלינו, אם משהו קורה, תמיד הכל יהיה במקום אחד ומרוכז, ותמיד יהיה קל לגשת לזה. וחוץ מזה גם פירוט של ביטוח לאומי, כי הנבלות האלה לא מפסיקים לרדוף אחרי, וגיליתי אחרי שהעליתי כל זעקה, שהם חייבים לי כסף, אז כן, חשוב מאוד תמיד לעשות את זה. והדבר כמובן שחסר לי זה קאברים, אז את זה אני אעשה באמת עם אלימינציה. אז אני מאוד מרוצה, ואני מקווה שגם אתם נהנתם לראות את זה. 9 מעלות! קרלי! קרלי, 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 קרלי! מה זה? לי אף פעם לא קר! לא יכול להיות! טוב, 7 בבוקר, וזה הציוד נתחמם בהמשך היום, אבל... הייתי כל כך בלחץ של לאחר הבוקר, פלוס הייתי צריכה, אני מאוד מפידה להעלות סרטונים באופן קבוע, שנראה ביום שישי, וזה עד עכשיו תמיד עלה בשעה 12:30, אז שיניתי את זה לשעה 2, אז תמיד עולה סרטון בשני רביעי שישי בשעה 2. והייתי צריכה לסדר את הסאמנל ואת התיבת דיור וכל מיני דברים כאלה. אז קמתי ב6, השקעתי 10 דקות בלי להתארגן, כמו שאתם רואות אני לא מאופרת. חיים של אנשים שהם יוטיוברים שלא במשרה מלאה. כן, ועכשיו אני יוצאת וקר לי, קר לי, קר לי. והבוקר הודיעו, כנראה, שולחים להעמיד את נתניהו, והולכים להגיש כתב אישום נגד נתניהו, שאני מאוד אסתכל לראות את כתב האישום הזה. איך שאנשים נוהגים לפעמים, זה מדהים בעיניי. ואני כאילו חייבת להזכיר לעצמי, הבוקר ספציפית, מירי, תירגי, את גם ככה כמעט שעה שלמה מקדימה, אין לך שום מקום לומר עליו, תני לאנשים להיות בני ז... אני לא מבינה מה יש לאנשים, אני לא מבינה למה אנשים נוהגים ככה. ועוד יחסית ריק ונטוש פה, הנה, תשתלב. ברגע שאני אומרת לעצמי ומרגיעה את עצמי ונותנת לאנשים לעבור ולהשתלב ברוגע, זהו, אני ארגע. כן, זה מה שיקרה. אני ארגע. אני רוצה לצלם. זה מה שקורה. כן, שלום, אתם רואים את העיניים המזוגזגות? זה כי הוא רוצה צומי. Okay, can I film? Can I take some shots for my Instagram? Please? Please? Are you gonna let me take some photos? No, I'll give you all the attention you want when I'm done. Here. Wait here. I'm almost done. I'm almost done. עדיין מצלמת תמונות, והוא עוד פעם חזר. טימי!
Who's your little pussy cat? Who's your little happy pussy cat? Yes. חייה של ביוטרית. מצלמת תמונות, חתול וספוצ'ים. Hey! Oh, who has pretty green eyes? אז אני משתמשת בדרך כלל בדבר הזה בשביל לצלם, בשביל רקעים לבנים, אתם רואים, יש לי שם גם רקע שאני משתמשת בו הרבה. וטימי פשוט החליט שהדרך הכי טובה לתפוס את תשומת הלב שלי היא לשכב על זה. נכון, טימי?